שעות שהאזעקות ביישובי הצפון הופעלו ברצף. עשרות יישובים בגליל ובגולן נכנסו לקו האש של החיזבאללה, במתח כבד של ירי נונטט וכתבאמים ללא הפסקה. נזק כבד נגרם למבנים ושריפות פרצו בעשרות מוקדים שונים, מחלות שטחי יער עצומים. בקצרין נפצעו שני גברים קל משברי מיירט. האירועים האחרונים מהשעות האחרונות מוכיחים לנו שמדינת ישראל חייבת להתעורר. לא יכול להיות שהופכים את החבל ארץ שלנו להיות גן המשחקים של חיזבאללה. אנחנו דורשים פעולה אקטיבית, יוזמה וניצחון. ממשלת ישראל, קומי ואורי, הגיע העת, הגיע השעה. המתקפה לא פסחה גם על יישובים רבים שאינם מפונים. ההנחיה שניתנה מיד להפסיק את יום הלימודים בצפת ובתחום המועצה האזורית גולן. התלמידים נכנסו למרחבים המוגנים, וההנחיה שניתנה להפסיק את ההסעות מחשש לחייהם. אנחנו לא רגילים למצב כזה, וזה עצוב שזה כבר הפך להיות השגרה שלנו, וזה משהו שאנחנו כבר מתמודדים איתו 8 חודשים, שזה לא קל, וזה ממש קשה לנו. מטפלים שוטרי המחוז הצפוני בעשרות זירות נפילה. אני קורא מכאן לכל התושבים והאזרחים להישמע להוראות פיקוד העורף ובעת אזעקה להיכנס למרחב המוגן. צוותי הכיבוי שהיו בשטח בזמן המתח והתמודדו עם השריפות שפרצו עוד מיום האתמול, תוגברו בכוחות נוספים להשיג שליטה על עשרות מוקדי השריפות. פרסנו גורי כיבוי בכל היישובים, אבל המדינה חייבת לתבר משמעותית את כוחות הכיבוי ולפרוס אמצעים לתגובה מהירה בכל הגליל, לפני שלא יהיה עוד על מה להגן. צהל תקף באמצעות מטוסי קרב וירי ארטילרי יעדים ומטרות של החיזבאללה, ובעוד הממשלה אינה נותנת מענה לתושבי הצפון, בנהריה התכנסו ראשי הרשויות עם ראשי השלטון המקומי כשהם דורשים מהממשלה להתחיל ולפעול. התקבלה החלטה חד משמעית הקוראת לממשלת ישראל לתת תשובות לביטחון תושבי הצפון במיידי. זו המציאות בצפון כבר 8 חודשים, וכל עוד שמדינת ישראל הוא תחליט לעבור להתקפה מסיבית, תושבי הצפון לא יחזרו לבתיהם, וזה רק עניין של זמן שיישובים דרומיים יותר ייכנסו לטווח האש של החיזבאללה.